אז בסייעתא דשמיא אנחנו מתחילים תורה ו', שיהיו דברי תורה לרפואת ימי מורתי רות מסודי בת רבקה, לרפואת קלוד דניאל בן אג'ילה, לרפואת אליהו בן רות מסודי ואסתר בת רות מסודי. ויאמר השם אל משה, קרא את יהושע. יהושע זה פלא פלאות איך הוא זכה להיות מנהיג של עם ישראל. משה רבנו היה רבו כל 40 שנה במדבר ועוד קודם לכן במצרים, ומשה רבנו עצמו זה היה חידוש גדול בעיניו שהקדוש ברוך הוא בחר ביהושע. יהושע היה צדיק כל כך נסתר עד שאפילו רבו היה חידוש בעיניו. צריך לדעת שיש שני צדיקים שהקדוש ברוך הוא קורא אותם עבד השם, משה רבנו ויהושע בן נון. הקדוש ברוך הוא אומר ליהושע, כאשר הייתי עם משה אהיה עמך, וימות שם משה עבד אדוני גם אל יהושע, וימות יהושע עבד אדוני. יהושע הפה שני לשכינה, זה פלא פלאות. יהושע בן נון, הגדולה שלו, מאיפה הוא בא? יהושע בן נון היה לפי המדרש בספר הישר, היה סיפור נוראי, אמא שלו זרקה אותו, שמה אותו בנילוס כמו משה, רק שבלה אותו דג כמו יונה, והדג הזה צדו אותו והביאו אותו לארמון של פרעה, היה דג גדול, כשחתכו את הבטן ראו תינוק חי. פרעה חשב שזה איזה אליל, אז הוא גידל אותו בבית, הוא מינה אותו להיות, שר הטבחים. ואז היה חוק שהיה אומר שכששר הטבחים הורג אדם, מוציא אדם להורג, כדי לעודד אותו לעשות את זה, היו אומרים לו שהוא יכול ללכת לבית של אותו אדם שנידון למוות ולקחת מה שהוא רוצה מהבית. אם הוא רוצה את אשתו, אם הוא רוצה זהב, כסף. ואיזה יום היה קבוצה של יהודים שמרדו בפרעה, עבודה הקשה, הוציאו אותם להורג. מי פיקד על ההוצאה להורג? יהושע. ובלילה הוא הולך לבתים שנידונים למוות לראות. מסתובב בבית של אותו יהודי, הוא רואה אין כלום. אבל הוא ראה אשתו, אישה מאוד יפה, הייתה מבוגרת ממנו, אבל הוא אני מוכן להתחתן איתה. בא לדבר איתה, פתאום יוצא לה חלב. התביישה, ככה תפסה את עצמה. אמרה לו, אין דבר כזה, אתה כנראה הבן שלי. אמרה לו, משוגע, מה אני בן שלך? כן, תבדוק. הראתה לו את האחים שלו, תראה איך אתה דומה להם. עדיין לא שכנע אותו. נתנה לו סימנים בגוף. יש לה כך וכך. שומע כאן, שומע כאן. הוא הזדעזע. הרג את אבא שלו. לא מצא מנוח לנפשו עד שהתקרב למשה רבנו. משה רבנו, ואז היה לו, יהושע היה בעל תשובה, ועם ישראל גם לא כל כך אהבו אותו, כי הוא היה שר הטבחים, אבל באונס הוא לא ידע כלום, גדל אצל גויים, אבל הוא דבק כל כך במשה רבנו עליו השלום, הדבקות שרוצים להבין מה זה רב ותלמיד, זה יהושע בן נון, נער לא ימיש מתוך האוהל, אומר הרמב״ם במורה נבוכים, תראה איזה פלא פלאות, התורה קוראה ליהושע בן נון נער. מה זה נער? כשמשה רבנו נפטר, יהושע בן נון היה בגיל 96. כי הלא יהושע נפטר בגיל 110, הנהיג את עם ישראל 14 שנים לאחר משה, 96, והתורה קוראת אותו נער משה. כל כך הוא ביטל את הישות שלו, ועל זה רבנו ידבר פה. ביטול היש של האדם, איך מתבטלים להשם יתברך, איך שותקים, איך אדם שומע בזיונו ושותק. על כל פנים, התורה הזאת הנפלאה הזו מתחילה מקח את יהושע. קח את יהושע. קרא את יהושע, קח את יהושע. אומר רבינו, כי צריך כל אדם
למעט בכבוד עצמו ולהרבות בכבוד המקום. מה זה למעט בכבוד עצמו? מה יש למעט? לא לחפש כבוד, מה זה למעט? גם כשנותנים לך כבוד, תמעט אותו. הרב שלי תמיד היה אומר, כשאנשים אומרים לך, הרב, אל תאמין להם. אל תאמין, אתה לא רב, מי אמר שאתה רב? כשמישהו נותן לך כבוד, אל תאמין לו. כשאומר לך, אתה חזק, אתה גיבור, אל תאמין לו. צריך אדם למעט בכבוד עצמו. כבוד זה דבר שרחמנא ליצלן, היצר הרע הזה, זה תאווה יותר גרועה מכל התאוות. כל התאוות שבעולם הן מתעוררות, כשאדם מריח מאכל, הוא רוצה לאכול, רואה מאכלים בויטרינה, מתחשק לו. ממון, כשמגיע לו, רואה את ההזדמנות לפניו, אז הוא מתאווה. תאוות נשים, מסתכל, מערער, תאוות כבוד, לא עוזבת אותו בלילה על משכבי בלילות. וזו תאווה, בדרך כלל אנשים שהם מזדקנים, רוב התאוות בטלות מהם. רוב התאוות. אדם אין לו חשק לאכול כמו שהוא היה אוכל כשהיה צעיר. ממון, אין לו חשק לממון כמו ש... הוא כבר לא... כבר בילה את החיים שלו, כבר לא משתגע על כל דבר כמו כשהיה צעיר. נשים גם, אין לו כוח. כבוד? או-הו. הוא לא אמר לי שלום. שלחתי לשם, לא התייחסו אליי כמו שצריך. מסכנים, זה מה שנשאר להם, אבל הכבוד הוא... פעם היה אספה של רבנים. אז היה איזה רב שם שדיבר, הוא היה בגיל 95, לא הסכימו איתו. אז הוא דפק על השולחן ואמר, אתם חושדים אותי? שבגיל הזה יש לי איזה תאווה? אז הרב שך אמר לו, כן. גם בגיל הזה יש תאוות כבוד, בוודאי. יותר גדולה עוד, כי אתה אומר לעצמך, אני מבוגר, ראיתי כל כך הרבה דברים בחיים, תנו כבוד לניסיון שלי. אדם צריך להיזהר מזה. אז צריך אדם למעט בכבוד עצמו. מה ההבדל בין גאווה? גאווה זה בדרך כלל להשפיל אחרים. להשפיל. כבוד זה לדרוש לעצמך. גאווה, אדם הוא מתגאה ביחס למשהו אחר. זה גאות, להתרומם על מישהו. כבוד, אדם רוצה שיהיה לו כבוד, הוא לא מפריע לו שיהיה לאחרים, הוא רוצה שיעמידו אותו. אדם מבקש, אצל האשכנזים אומרים, ותיתן לנו חיים ארוכים, חיים שאין בהם בושה וכלימה, חיים של עושר וכבוד. איזה כבוד? כבוד של תורה זה עם וו. כבוד, וו זה רומז על התורה הקדושה. כל הכבוד שהם חול, אומר רבנו הגר"א בתנ"ך, הם מוזכרים בלי וו. מלשון כבד, זה מכביד. כבוד חכמים ינחלו, זה עם וו. והגעתם להביא את כבודי, אומר יוסף הצדיק, עם וו. אבל כי מנעך השם מכבוד בבלעם, זה הכבוד שהוא רוצה, זה כבוד חסר. למה? כי הוא לא משתף מלכות שמיים בכבוד. בואו נראה תכף. אומר רבינו, כי צריך כל אדם למעט בכבוד עצמו, להרבות בכבוד המקום, כי מי שרודף אחר הכבוד אינו זוכה לכבוד אלוקים אלא לכבוד של מלאכים, שנאמר בו כבוד מלאכים חקור דבר. שלמה המלך אומר על כבוד מלאכים, מה זה כשבן אדם בא ואומר, שיא הכבוד, כיבדו אותו כבוד מלאכים. אומר לך רבינו, כבוד מלאכים, אתה יודע מה זה כבוד מלאכים? זה נורא ואיום. כבוד מלאכים, חקור דבר. היינו שחוקרים, למה זכה לכבוד הזה? כל ראש ממשלה, כל מי שנושא תפקיד ציבורי בישראל, איך אמר מנחם בגין בזמנו? הוא אמר, נהייתה תרבות בישראל לשחוט את המנהיגים. בשנות ה-80 כשהוא נתמנה להיות, אומר, נהיה כזה מנטליות שלוקחים את הבן אדם
בודקים את התשלומי הארנונה שלו, אם הוא פיגר פעם בארנונה. בודקים את הדיווחי מס שלו, בתחילת בריאתו. בודקים אם הוא לא עשה מרפסת שסטתה ב-5 סנטימטר מה... בודקים את האישורי בנייה, בודקים איך הוא היה בצבא. בודקים האם פיטרו אותו אי פעם, בודקים את הזוגיות שלו, בודקים את הילדים שלו, בודקים את השכנים שלו, בודקים. כבר מלאכים, חקור דבר. כולם חוקרים. ובסוף האדם חשב שהוא ישיג כבוד, לפעמים יש אנשים שמתביישים, אומרים, אוי ואבוי לי, איזה אסון הבאתי את עצמי. אני דיברתי עם איזו אישיות מהכי מפורסמים בישראל. אני לא אגיד את שמו משום כבודו, היה בתפקיד, אחד מהתפקידים הכי גבוהים במדינה. הוא ישב במשהו, ישב בכלא תקופה. ישבו כל כך הרבה בכלא שהוא אמר לי, אני מקלל את היום הזה שנכנסתי לפוליטיקה. מקלל את היום הזה. למה? כבוד מלאכים חקור דבר. על כל פנים, למה? כי זה לא כבוד אמיתי. אין פה כבוד. יש פה כבדות. האדם נגזר עליו בשמיים כל דבר מה שהוא יקבל. ברגע שאדם לוקח תוספת, תחזיר, עודף. העודף הזה הוא לא תמיד מוצא חן בעיני האדם. אומר המהרש"א, כל הבורח מן הכבוד, הכבוד רודף אחריו. חז"ל אומרים. כל הרודף אחר הכבוד, הכבוד בורח ממנו. אומר המהרש"א, יש אנשים שהם מסתובבים כל פעם. הוא שאל את המהרש"א, אמר לו, הרב, כל חיי אני בורח מן הכבוד, אבל אני לא רואה שהוא רודף אחריי. אמר לו, כי כשאתה בורח ממנו, אתה מסתובב כל פעם את הראש לראות אם הוא כבר הגיע לתפוס אותך. תאיר אדם, מי שבאמת, ככל שאדם אומר הרמב״ם, בפירוש המשניות, זה ככה אומר רבי ישראל בעל שם טוב, פירוש התורה, אומר הבעל שם טוב, שמה שמשה רבנו אמר, ואהרון אמרו, ואנחנו מה? אברהם אבינו אמר, ואנוכי עפר ואפר. משה ואהרון אמרו, ואנחנו מה? הוא אומר, כי זה גדול הנאמר במשה, למה? כי זה שבח שהגמרא אומרת, הוא כל כך הכיר את השם, עד שהוא אמר, אין לי איפה להכניס את עצמי במציאות השם יתברך. אני כל כך כלום? ואנחנו מה? ככל שאתה יותר מכיר בגדלות השם, אתה יותר מוחק את עצמך. ככל שיש לבן אדם אחיזה במשהו, הוא עדיין אין לו את המלוא כל הארץ כבודו. אין לו. שלמה המלך אומר, אל תתהדר לפני מלך. מגיע בן אדם, תחשבו. בן אדם שם חליפה הכי יפה בבית כנסת שלו. כולם מסתכלים עליו, איזה חליפה. חליפה של מלאכים. איזה יום מגיע המלך לאותו מקום, והוא עומד בקבלת פנים, ויש לו את אותה חליפה כמו המלך. איזה בושה יש לו. אני אומר לכם, אישה הולכת לאירוע, היא רואה שיש לה את הסמלה של בעלת האירוע. היא לא יודעת איפה לשים את עצמה, מבושה. למה? כי היא מבינה שהכבוד הוא לא שלה, הוא שלה, ועכשיו אני בא, ואני לוקח לעצמי כבוד בדומה. ככה אני רואה בעל גאווה לפני השם. בן אדם מרגיש שיש לו משהו. אין לו דעת. אז אומר הבעל שם טוב הקדוש, ככל שאתה, יש לך את ההבנה, שהקדוש ברוך הוא לתתר פנוי מיני, כך אתה מתבטל לשם. אתה מבטל לאט לאט את כל הדברים שיש לך. אומר רבינו, כי מי שרודף אחר הכבוד אין זו זוכר כבוד אלוקים אלא לכבוד של מלאכים, שנאמר כבוד אלוקים, מלאכים חקור דבר, והכל חוקרים אחריו ושואלים מי הוא זה ואיזה הוא, שחולקים לו כבוד הזה. מה ההבדל בין מי הוא זה לאיזה הוא? זה לא מליצה. מי הוא זה? מי האדם? ואיזה, איזה מעלה יש לו? מי הוא זה? האם הוא זכה מחמת אבותיו? ואיזה הוא? האם מחמת עצמו יש לו משהו? וחולקים עליו שאומרים שאינו ראוי לכבוד על זה. אבל מי שבורח מן הכבוד, שממעט בכבוד עצמו, הוא מרבה בכבוד המקום, אז הוא מתבטא להשם יתברך, אזי הוא
זוכה לכבוד אלוהי, ואז אין בני אדם חוקים על כבודו אם הוא ראוי אם לאו, ועליו נאמר כבוד אלוקים אסתר דבר. כבוד מלאכים חקור, לחקור, אבל כבוד אלוקים אסתר. הכבוד שמכבדים את חכמי התורה הוא כבוד אלוקים, ברוך שחלק מכבודו ליראיו, מכבודו. כבוד השם, מלכות שמיים, זה כבוד השם יתברך. מלכי ישראל חלק מכבודו ליראיו. מה, איזה כבוד יש לו? כבוד השם שנאמר בו אסתר דבר. לא שואלים קושיות, אתה שואל, למה צריך לכבד את השם? לא, אתה מכבד. אז אדם הצדיק שמרבה בכבוד שמיים, אז הכבוד שהוא זוכה לו, הוא לא זוכה מחמת כבוד אדם. הוא זוכה מחמת כבוד שהשם נתן לו. שזה כבר כבוד אלוקי. הכבוד אלוקי זה אסתר דבר, אף אחד לא שואל אם זה מגיע לו או לא מגיע לו. איפה רואים את זה? הלל הזקן. הלל הזקן היה בנאי, איש פשוט. היה בן אחר בן עד דוד המלך. כן? אבל היה מתנהג בצניעות וענווה. ישבו בני בתרה בירושלים, עלו כל העם לעשות פסח. והיה פסח שחל להיות בשבת. כנראה שנים לא הזדמן להם. ולא ידעו את ההלכות בפרטות. מאיפה רואים בתורה שפסח דוחה שבת? עד שבא הלל ואמר להם, לימד אותם מאיפה זה, ואמר להם, למה אתם לא שימשתם, אין לכם שמעיה ואבטליון? למה לא למדתם תורה אצלם? אם הייתם לומדים, הייתם יודעים. בני בתרה היו ענוותנים ותנים, היו אנשים צדיקים. קמו ממקומם, אמרו, אתה יותר גדול מאיתנו, אתה נשיא. מינו אותו להיות נשיא הסנהדרין. מפועל בניין, נהיה נשיא הסנהדרין. קיבל כבוד מהשם, יוסף הצדיק. נסתר. אחים שלו, לא קיבלו, בחצי שעה מאסיר, מורשם בעבירות החמורות ביותר, הפך להיות, רק הכיסא יגדל ממך. למה? כי הוא זכה לכבוד אלוקים, בלי חקירות. הלכו לבדוק אחריו, השבק המצרי, מגיע לו, לא מגיע לו, תראה איפה הוא היה, היה עלילת שקר. כבוד אלוקים. זה הכבוד האמיתי. ועליו נאמר כבוד אלוקים אסתר דבר, כי אסור לחקור על הכבוד הזה. אבל איך זוכרים אדם, איך זוכר לכבוד הזה? על ידי תשובה. מה זה תשובה? תשובה זה הכנעה תמידית שהאדם מכניע את ליבו כשהוא חוזר בתשובה. אנחנו כל כך זקוקים לתשובה תמידית בכל יום, עד שמתפללים על זה 3 פעמים ביום. ברוך אתה השם הרוצה בתשובה. אם היינו חוזרים בתשובה באמת, זה לא היה נצרך לזה, זה היה ברכה לבטלה. אתה מברך על כוס מים, כל לגימה שאתה מברך, אתה מברך את השוטה, אתה מברך שהכל? לא. אז למה אתה מברך 3 פעמים? כבר חזרת בתשובה בבוקר. חזרת ממנחה, אתה מתפלל לערבית, אתה אומר עוד פעם, רוצה בתשובה. אלא זה מאוד נצרך. חזרה בתשובה. אדם יכול לחזור בתשובה. בתשובה זה באמת כל רגע לחשוב איך אני יכולתי לעשות יותר טוב. איך יכולתי לחיות יותר נכון את הרגע הזה. אומר רבינו, לחזור בתשובה על החזרה בתשובה הקודמת שלא הייתה מספיק טובה. זה גם חזרה בתשובה. תשובה היא בעצם הכרה בחיסרון שיש לנו. שאנחנו אנשים חסרים, שאנחנו לא מושלמים. אין השלמות בלתי להשם לבדו. כמה אדם יכול להיות מושלם? בואו נגיד שבן אדם ייקח, ירצה לעשות נאום. הנאום הכי יפה שהוא יעשה בחיים שלו. יישב, יעבוד עליו ימים, ימים, ימים. בסוף הוא ינאם את הנאום, יגידו לו מושלם, אחרי חודש הוא יחשוב, יכלתי להוסיף פה עוד איזה מילה, עוד איזה פואנטה. אז זה לא שלם. אתה בעצמך מגלה שהדברים שלך לא שלמים. חזרה בתשובה זה ההשגה בגדולתו של השם. ככל שהשם גודל בעיניך, ככה אתה חוזר בתשובה יותר טוב. רב סעדיה גאון, בימים ההם לא היה אינטרנט, טלוויזיה, עיתונים, שאתה מכיר את התמונה של המנהיג. היום בן אדם הוא יודע איך נראה המנהיג. התמונות שלו מופיעות בעיתונים, בטלוויזיה, במחשבים.
כולם יודעים, באמצעי התקשורת, כולם מכירים. אבל אז לא יודעים. הרב סעדיה גאון היה, כולם הכירו את הספרים שלו. הרב סעדיה גאון עשה פירוש על כל התנ״ך, בערבית, מילה מילה. זה היה הספר, למדו אותו בכותב, בתלמוד תורה. למדו עד השנים האחרונות, תפסיר של הרב סעדיה גאון. מילה מילה בתורה, בתרגום בערבית, באיזה ערבית שנונה, מילה מדויקת. כמו שעשה אונקל, לא עשו תרגם, כל התנ״ך. עשה אמונות ודעות, עשה ספר השטרות, עשה ספרים, הרביץ תורה ברבים בצורה פלאית. היה רבן של כל בני הגולה. ראש הישיבה הגדולה, גאון, צריך לדעת, גאון זה גימטריה 60, צריך לדעת את כל ה-60 מסכתות שבש"ס. אי אפשר להתקיל אותו אפילו לא על מילה. טוב, ורב סעדיה גאון היה הולך בדרך, הגיע לאיזה בית מלון רחוק מבגדד, הישיבה שלו הייתה בבגדד. נכנס למלון, הלך להזמין חדר בקבלה, אמרו לו, אדוני, איזה חדר אתה רוצה? יש סוויטה, יש חדר סטנדרטי, יש חדר פשוט, בודד, לאדם בודד. אמר להם, לאדם בודד, הפשוט, הכי זול שיש. נתנו לו. הלך, הניח את חפציו, נח קצת, ירד בערב, נכנס לחדר אוכל. הלך, ניגש על הסירים שם, זה שיושב. שאל אותו, אדוני, מה יש לאכול? אמר, מה האמצעים שלך? אמר לו, אני רוצה משהו פשוט, מה זול פה? מרק. לא קערת מרק, הביא לו כיכר לחם, יושב בפינה, אוכל. פתאום נכנסו חבורת סוחרים, בגדדים, הולכים בדרך, נכנסו, חזרו מהעסקים, ראו את רב סעדיה בפינה, ניגשים אליו כולם, נשקים לו את הידיים, אחד מהם רואה מה יש לרב, כפית, קערת מרק, וכיכר לחם שחור. הלך לבעל האחסן, אמר לו, תתבייש לך. אתה יודע מי אני יושב פה אצלך? אמר לו, יושב פה אצלך האדם שרק מזכירים את שמו. כל יהודי בגדד רועדים. רב סעדיה גאון, מה? אני למדתי את הפירוש שלו על התורה. כן, זהו, הנה הוא יושב פה בפינה. איפה הוא ישן? מה נתת לו? לקח פה חדר פשוט בקומת קרקע, עם רעש. מה? ההוא הזדעזע. בא לרב סעדיה גאון, נופל על הרגליים שלו, מנשק לו את הרגליים, רבי. תמחה לי, תמחה לי, תמחה לי, צועק, מיילל. רב סעדיה גאון אומר לו, מה אתה רוצה? מה, את מצוין. ביחס למה ששילמתי תמורה הולמת. חדר טוב, נקי, סדינים מצוינים, מגבות, יש מים. מצוין, מה אתה רוצה? לא. הלך, מנשק לו את היד, את הרגליים, לוקח אותו, שם אותו בסוויטה הכי טובה. הרב יורד בחזרה לחדר אוכל, העיף לו את המרק משם, מעדני מלאכים, שם לו על השולחן. אבל הרב נשאר שם כמה ימים, היה צריך. לפני שהרב, הוא כיבד אותו, איזה כבוד. לפני שיצא הרב מהמלון, בא זה הבעל האכסניה, להיפרד ממנו, בא, הביא את אשתו ואת הילדים, כולם נפלו על הרצפה ובוכים, שהרב ימחל להם על חוסר הכבוד. לא הכירו אותו, אז לא כיבדו אותו לפי מעלתו, הוא רבן של ישראל. רב סעדיה גאון מתחיל לבכות. אמר לו בעל האכסניה, למה כבודו בוכה? אמר לו, אני בוכה על עצמי. תראה, אני בשר ודם. לא גנבת אותי. אדרבה, אתה אדם באמת לאות ומופת ביושר שלך. בן אדם שלם, נותן לו תמורה מצוינת לכסף שלו. אכלתי המרק מעולה, כיכר לחם, טרייה, חמה, טובה, מזביעה, מפה נקייה, הכל היה בסדר גמור. אבל כשמעת שאני רב, ואני הרב של היהודים, אז תראה איזה פחד אחז בך. ואני מה אענה ומה אומר על העבודת השם שיש לי מול הקדוש ברוך הוא. אני לא יודע כנראה כמה הוא גדול. כשנראה כמה גדול השם, אוי לי, ככה עבדתי את השם. ככה הנחתי תפילין, ככה למדתי תורה. אמר לו, אני בוכה על עצמי.
וזה פירשתי. מישהו שאל אותי פעם, הייתי בפריז, שאל אותי מישהו, ניגש אל היהודי במטרו, אמר לי, כבוד הרב, תגיד לי, יש לנו בעשרת הדיברות שתי דיבורים, הדיבור השני הוא מיותר, הדיבר הראשון, אנוכי השם אלוהיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים, מהו הדיבר השני? לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. אז הוא שאל שאלה נכונה, אם אנוכי השם אלוהיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים, פשיטה שלא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. יש צריך לחזור על זה? אם הקדוש ברוך הוא, אני, הוא אומר אנוכי השם, אז צריך בכלל לחזור? לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי? זה כבלות. זה מכלל אין אתה שומע עליו. אתה שולל את כל הדברים האחרים. אז אמרתי לו, העבודת השם של אתמול זה אלוהים אחרים. אסור לבן אדם להישאר עם אותה עבודת השם פשוטה שהייתה לו. כל יום הוא צריך להתעלות. אם יהודי נשאר עם עבודת השם, עם האמונה שלו כמו של ילד בגיל 10, אז אוי ואבוי. ילד בגיל 5, אתה רוצה להסביר לו, לסבר לו את האוזניים? הוא שואל לך, מי זה הקדוש ברוך? מה אתה אומר לילד בן 5? ששואל אותך מי זה השם. אתה אומר לו, הוא ברא את העולם. הוא לא מבין מה זה בכלל. מה הוא מבין? הוא יודע, בסופרמרקט יש מלא ממתקים. אתה אומר לו, אתה יודע כמה ממתקים כאלה יש לקדוש ברוך הוא? מלא, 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 מלא. וואו, הילד מסתכל עליך עם איזה עיניים מבריקות. הוא עובר להיות קצת יותר גדול, אתה מסביר לו שהוא יותר חזק מכל הדמויות הקומיקס שהוא מכיר. ולאט לאט המוח מתעלה, אבל לצערנו, באיזשהו שלב, פאק. מה ההבדל בין אדם לבהמה? בהמה היא מתפתחת מאוד מהר. היא רוכשת לעצמה את כל הידע שלה והחוכמה שלה בכמה חודשים. אבל היא לא משתפרת. היא מתפתחת במהירות גדולה כמה חודשים, אבל השכל שלה עוצר שם ולא זז. האדם זה יותר איטי. אבל המוח צריך לזוז כל הזמן. אבל לצערנו, אצל הרבה אנשים, זה נעצר. המוח נעצר. תדליק, תדליק אותו. או, הנה מפה נדליק אותו. רגע, אני אדליק אותו. הנה מפה. כן. המוח של האדם בעבודת השם. המוח נעצר. והוא לא נות, הוא לא... הוא לא נותן את החשק בעבודת השם. יהודי צריך לדעת להתקדם גם בעבודת השם. אז זה מה שרבינו מסביר, ואיך אפשר לזכות לכבוד הזה? אי אפשר לזכות לו, אלא על ידי תשובה, ועיקר התשובה הוא, שישמע בזיונו, ידום וישתוק. אז פה זה פלא גדול. רבינו מסביר, שתשובה, איך היא מתחילה? לכאורה כולנו שואלים קושיה פשוטה. מה זה תשובה? חזרה בתשובה. זה להתחרט, להתוודות. פה רבנו מסביר שהתשובה היא מה זה? לשמוע ביזיונו ולשתוק. זה עיקר התשובה. זאת אומרת, כשאדם שומע את ביזיונו, ואומר, מגיע לי, הוא מכיר בחטא שהוא עשה. מגיע לי. אני לא מושלם. בן אדם שחוזר בתשובה, הוא חוזר בתשובה מול השם. הוא אומר לקדוש ברוך הוא, אני בפניך אפס אפסים. אבל הוא לא מרגיש שבאמת הוא אפס אפסים. כי אם יבוא מישהו ויפגע בו, או מה שהוא יעשה לאותו אדם. אבל אם אדם מקבל ביזיונו, גם אני אומר, זה מגיע לי כי כולנו עובדי השם, ואני לא עבדתי נכון, ביישתי, אז הנה, זה העונש שלי, זה העונש ששילמתי לחברה עכשיו, שלא עבדתי את השם. זאת אומרת, זה לפי רבינו, זה הנקודה הפנימית של החזרה בתשובה. כשאתה בא ומסביר לעצמך,
שאתה לא משקר את עצמך, אתה לא היפוקריט שאתה אומר מול השם, נו, באמת, חטאתי, אהביתי קדוש ברוך הוא, תמחה לי, מה תמחה? אתה לא מרגיש חוטא בכלל. אתה לא מרגיש שום חטא. אם זה לא ביזיון, נגיד, איסורים באים והוא אומר, מגיע לי, מכיר. יפה, זה משהו, זה גם נפלא, נכון? בוא נראה. כמובן שביזיון זה הכי טוב לאדם. הפלא יועץ אומר, אם אדם היה יודע מעלות הביזיונות, היה הולך לרחוב לאסוף ביזיונות. אומר, תחשוב. לא הולך אם אני עכשיו, ליוויתי את אמא קצת, לא הרגישה טוב, עברה ניתוח וזה. נמצא ביחילוב, איתה. אתה נכנס, אתה רואה אנשים איזה ייסורים. איזה ייסורים, מחלקת כירורגית. אוי ואבוי. איזה דברים. איזה... אתה לא ישן בלילה שאתה רואה את זה. תחשוב, בן אדם, נגזר עליו או זה, או שילך בחוץ ויתבזה. הוא נהיה אדום ברגע, כואב לו באותה חצי שעה, הוא רוצה למות מרוב בושה. אבל זהו, אחרי חצי שעה, נרגע לאט לאט, חזר הביתה. עבר! עבר! מה עדיף? שיחתכו לו את הרגליים? שינתחו אותו, שיהיה על כיסא גלגלים? אז הוא אומר, הפלא יועץ, ברוך השם, נשארת בריא, בריאות הגוף, אתה שלם, נפגע לך, ערערו לך את הלב, נכון, אמת, אמת. רבנו מסביר פה, קילת כבוד בלא כף, והכף הוא כתר, בחינת אקיה, בחינת תשובה. השם החזרה בתשובה, זה בשם אהיה. אהיה, אהיה אשר אהיה, זה 21 פעם 21, שזה אמת. להשיג את אמיתות השם, זה חזרה בתשובה. השם הזה, משה רבנו אמר לעם ישראל שיצאו ממצרים בכוח חזרה בתשובה. היה צריך חזרה בתשובה. כמו שכתוב, משחו וקחו לכם את קורבן הפסח. משחו, קחו, משחו ידיכם מעבודה זרה. אין גאולה בלי תשובה. אין. לכן אנחנו מתפללים, השיבנו אבינו לתורתך, הרוצה בתשובה, סלח לנו אבינו כי חטאנו. ראינו ועוניינו וריב, מכיוון שחזרו בתשובה, קיבלו סליחה, מכיוון שקיבלו סליחה, נגאלים. אין גאולה בלי תשובה. שם אקיה זה שם התשובה. השם הנפלא הזה זה סגירת כתר. כי דא אנא זמין למי ו, היינו קודם התשובה עדיין אין לו הוויה, כאילו עדיין לא נתהווה בעולם, כי טוב לו שלא נברא מי שנברא. רבנו מסביר פה למה השם אהיה. באמת רבנו הארי מסביר ששם אהיה זה השם של הקדוש ברוך הוא. הרי כשאנחנו אומרים אדו, מראים שהוא אדון עלינו. הרי מה שמו בעולם, במציאות הנבראים, הוא מעל השמות. השמות זה הנהגה. מה הוא הדבר הכי גדול של השם? הוויה. הוא הווה. מה זה הווה? זה אהיה. תמיד אני פה. אהיה, הייתי, אהיה, אהיה. אחריך, אני תמיד. אני נוכח. איך אדם זוכה שיהיה לו נוכחות? כשבן אדם חוטא, כל המקטרגים, מה הם אומרים לקדוש ברוך הוא? תבטל אותו. שלא יהיה האדם הזה, שהרוע הזה לא יקיים בעולם. וזה נאמר, נוח לו לאדם שלא נברא יותר מי שנברא. זה היה ויכוח גדול בין בית שמאי לבית הלל, תתווכחו, נסו ונתנו בדבר, וזה אבל הם הסכימו, אחרי שנים. נמנו וגמרו, נוח לו לאדם שלא נברא מי שנברא. אז יהודי חוזר בתשובה,
כביכול בא ואומר לקדוש ברוך הוא נותן הצדקה שהוא צריך להישאר בחיים. זה צודק שהוא נשאר, זה צודק מאוד. אז שם אהיה אומר רבינו, אתה דבק כביכול בקדוש ברוך הוא, אתה נותן הצדקה לקיום שלך בעולם על ידי חזרה בתשובה. וזהו בחינת כתר, כי כתר הוא לשון המתנה, בארמית קטר לי זעיר, כמו שרבנו יזכיר, תמתין לי קצת, קטר. קטר זה גם בעברית, נכון שהקף והקוף מתחלפים, תף וטט מתחלפים, זה גם קשר, קשירה, לתפוס בן אדם, למתין. השם יתברך בא ואומר, הבא לי תם מסיין אותו, משל לאחד שבא לקנות הפרסמון, בא לקנות שמן יקר, אומרים לו המתן, וזה בחינת כתר, כמו שכתוב, קטר לי זעיר, אומר איוב, ואחבקה, תמתין לי ואני אדבר איתך. אבל קודם התשובה, אז בחינת אהיה, בהסתרת פנים ממנו, כמו שנאמר, ואנוכי אסתר אסתיר פניי מהם, האנוכי של השם, המציאות הקיימת, היא מוסתרת. ומה קורה שהשם יתברך לא רוצה לראות את האדם, כאילו האדם לא קיים בעולם, מי שולט עליו? כוחות הרע. אם אין לנו את השם, לולא אדוני שהיה לנו, יאמר נא ישראל, לולא אדם שהיה, לולא השם שהיה לנו, בקום עלינו האדם. מה קורה לנו? חיים בלעונו. אם אין לנו השם יתברך, 7 באוקטובר זה כלום. אם אין לנו השם, מה שהשם יתברך עושה, מסבב את העולם, האמריקאים, כולם באים לעזור. 300 טילים לא נופל פה אחד. זה דבר, יכולים לבוא ולהגיד עד מחר, האמריקאים, הצרפתים, בעזרתם, נכון. אבל השם עשה שיהיה בעזרתם. ושבסופו של דבר בתכלס, הוא שומר על, על שארית הצאן, על השה פזורה הזאת, על השה שבין 70 זאבים. הנה, הראה לנו הקדוש ברוך הוא, אין הסתרת פנים, אני איתכם. אין הסתר פנים. אנחנו בדורות של, אנחנו עכשיו בזמן של גילויים, שתדעו. לכאן או לכאן? השם יתברך, מראה. או הוא מראה לך מה קורה שאתה בלעדיו, או הוא מראה לך מה קורה שאתה איתו. אבל הוא מראה. לפני ביאת משיח צדקנו, זה זמן שהכל יודעים. אישה היא בהיריון, יכולה להסתיר את עצמה. לשים כריות, להגיד שהיא שמנה, לא רוצה להגיד שהיא בהיריון. יכולה להסתיר. אבל כשמתחילים הצירי לידה, אפשר להסתיר? אי אפשר להסתיר. חייב למשיח? זה קשה, אבל אתה רואה שיש משהו. אתה לא יכול להגיד שאין. שלא יכולה לדמיין צירים דמיוניים אם אין ילד עובר בבטן. אז כשאנחנו רואים את הצער האדיר שקורה, רואים את הילד, הילד בדרך. זה חייב למשיח. אז זה כן מציאות שיש פה, אבל הסתרת פני אקיה זה גימטריה דם, אתם יודעים דם בדם, אני אסביר. יש לנו כלל, מה שנקרא, יש את השם בגילוי, בשם השם יתברך יש י' כ' ו' כ', ויש שם אקי, אבל יש אחוריים זה שם הוויה. אחוריים זה שם אקי, מה זה אחוריים? שם אקי הוא מורכב מארבע אותיות, כמו שם הוויה. הוא מורכב מאלף, ה', י', היי, אם אני לוקח את השם ואני עושה אותו א', ואני גם עושה כדי לתת לו את ה... אני הולך איתו בהדרגתיות, אני עושה א', א', ה', א', ה', י', א', ה', י', ה'. אם אני סופר
את הגימטריה, שמה שיוצא מהאותיות, מהפשוט, כפול, משולש, מרובע, זה שם אקי. מה יצא לי? 44 בגימטריה, שזה דם. דם. ולכן המכה הראשונה, אגב, באיה אשר איה, היא הייתה תחילת הגילוי של איה, אחוריים דאיה. עד שהאיה קיבל את הצורה שלו הסופית ביציאת מצרים, שהוא שלם, אבל האחוריים פגע במצרים. אחוריים זה דין. החלק הנסתר הוא הדינים. רבנו מסביר פה ואומר, והסתרת פני אקי גימטריה דם, זה מה שכתוב פה, היינו שפיכת דמים וביזיונות על שם ובוזי יקלו, כי עדיין על אדם שבחלל השמאלי שבלב, ששם מדור היצר הרע, כמו שכתוב, בלב כסילי שמאלו, עדיין הוא בתוקף העוז, בשביל זה באים עליו ביזיונות ושפיכות דמים, כי זה בחינת הסתרת והחזרת פני אקי גימטריה דם. הלב זה משאבה אדירה, היא כל הזמן לוקחת דם וזורקת אותו לגוף, מזרימה את הדם בגוף. והלב של האדם זה גם הרצון של התאוות, שבן אדם יש לו חשק גדול, הוא מרגיש דפיקות בלב. שעליו הוא מתרגש מאוד ממשהו, הלב שלו פועם בחוזקה. למה? כי הדם הולך יותר מהר, המשאבה עובדת מהר, והיא לוחצת את הדם באיברים, שהיא דוחפת יותר, אז אדם מרגיש את הפעימה יותר חזקה. היא רוצה לשחרר, יש לחץ על התנרת. הוא מתחיל לעבוד חזק. כשיש לבן אדם תאוות העולם הזה, אז אדם העכור נמצא שם, במקום לשלוח לגוף מחשבות קדושות, שם המסה האדירה של תאוות. והאדם הזה הוא זה שעושה את הגזרות על הבני אדם. זה שם אקיה, זה אחוריים דאקיה, של דם, דם בדם. ויעבור עליי ויעבור מתבוסס דמייך. ולכן, אגב, כדי למתק את השם אקיה, ושהוא יועיל לגאולה, אז מכה ראשונה הייתה בדם. וכדי שלא יעבור המשחית לנגוף, במכה העשירית, היה צריך להשים את הדם של קורבן הפסח על המזוזות. כן? כל יהודי היה צריך לשים דם כדי שהמלאך המשחית לא ייכנס. מה זה הדם הזה? זה היה ביטול התאוות. כל ישראל נתתבו לקחת קורבן פסח. מה, הנפש המתאווה, ממה היא פוחדת? ממוות. תחשוב, יהודי קיבל מכות, הרגו לו את הילדים שלו, פתאום הוא קונה כרס ומסתובב איתו ברחוב. זה היה ניסיון. תמרוד! תשחט אותו! המצרי גר בקומה הראשונה, היהודי היה העבד שלו, גר בקומה בבייסמנט למטה, והוא צריך לעשות מנגל בלילה. ריח כבש בכל מצרים. נורא ואיום. אז היהודי שאיבד את התאווה לשם. רבנו מסביר, טוב, זה הנקודה של יציאת מצרים, זה היה שם אקיה. למה יציאת מצרים הייתה באקיה? כי היה צריך, מה זה יציאת? כל הגלות מצרים הזה, זה תאווה. רבנו הארי מסביר, הכל פגם הברית, הכל תאוות, לכן המצרים רק תאוות. עם ישראל יצא ממצרים, מה נשאר לו במדבר? זכרנו את האבטיחים, את הקישויים, אכילה, תאווה. כדי לצאת מזה היה צריך לחפר את הדם, היה צריך שהדם יושלם, שיהיה דם בדם, ויהיה שמאיה יחזור להיות יאיר בכללותו, ואז יגן על עם ישראל, כי הוא מגיע לאות אמת. רבנו מסביר, יש עוד נקודה. אתה לא רוצה שיהיה דם? דום. דום להשם ויתחולל לו, תשתוק. ישמע בזיונו וישתוק, יהיה דומם. זאת אומרת, אדם מוריד מעצמו, לפעמים בן אדם יש לו, קיבל בושה אדירה, הסתלק ממנו גזר דין מוות באותו יום. איזה בושה היה לו. נגזר עליו מיטה, ימות צעיר. קיבל, אמר הקדוש ברוך הוא, אני מקבל על עצמו. אם אתה רצית, אני מבטל את רצוני לפניך. בסדר, כואב לי, נכון? כואב. אני מתבייש.
אני מבטל את עצמי. זה כוח של בושה. אדם לפעמים על ידי, חז"ל אומרים שכל תלמיד שרבו מבייש אותו והוא שותק, זוכה להערות גדולות מאוד. זוכה להבחין בין דם טהור לדם טמא, הגמרא אומרת. למה? כי הוא עשה דום, אז הוא זכה לטהר את הדם. זה על פי דברי רבינו. אז רבנו אומר, אם אתה רוצה לחזור בתשובה, תדום, תהיה דומם. מה זה דומם? לעבודה קשה. להיות כאבן דומם, זה מידת ההשתוות, רבנו חובת הלבבות אומר. להיות דומם, זה להיות אבן. אבן מתביישת אם אתה אומר לה, איזה מכוערת את, שי שחור שכמותך. הוא מסמיק. זה כבר דרגה גבוהה, זה שיא ויהי דום אהרון. אבל לשתוק, להיות דומם, בדברים שמה בכך? כמה פעמים אדם מרגיש פגיעה, לפעמים אשתו אומרת לו איזה משפט מול הילדים שלו, הוא אומר, מה זה פה? מי פה המלך בבית פה? את הורסת לי את החינוך, את הורסת לי את זה, הוא מוצא תמיד לשם שמיים, כן? סיבות לכעוס. אבל אם באותו רגע אתה דומם מישהו שמחסיר מכבודך במקום שבו אתה מלך, אותו רגע אתה זכית לטהרת הנשמה, אחרי זה תראה, אם אתה יראה שאתה שתקת, יתבקש ממך מחילה. אבל אתה שתקת, שמרת. הכאיב לך, חשקת את השפתיים, עצמת את השיניים אחת לשנייה ועברת. הלאה, ממשיך. דום. לא לדבר אפילו, לא להגיד, שדעת, נפגעתי. אם יתשאל אותך, כל מי איתו יתברך, אני מוכל. תראה איזה פלא פלאות. יהיה תיקון לך. אם אתה קיבלת איזה, השם תיקן, הרגשת את הצער, קודם כל קיבלת כפרת עוונות אדירה. ניצלת ממחלות, ניצלת מניתוחים, ניצלת מכל מיני הפסדים בזכות הדבר הזה. אין העולם עומד אלא מי שבולם פיו בשעת מריבה. בולם לא בצורה שהוא אפתי לשני. כואב לי, אבל אני שותק. אז אומר רבינו, אז החזרת פני אקי גימטרי אדם. בתיקון לזה, שיהפוך אדם לדום, שיהיה מן השומעים חרפתם ואינם משיבים, ולא ידקדק על ביזיון כבודו. וכשמקיים דום לשם, אז הקדוש ברוך הוא מפילו חללים. וזהו. ודום שכתוב, דום לשם ויתחולל והוא יפיל לך חללים. הגמרא אומר מסכת גיטין, מגיע מישהו, רוצה, עושה לך צער. אתה אומר, אני אחזיר לו מנה אחת אפיים. אל תמסור דין, תדום, תגיד, ריבונו של עולם, זה הרצון שלך? אני מקבל אותו. אותו רגע, הקדוש ברוך הוא מנקה אותך, למה זבחת את היצר הרע? כי האינסטינקט הכי חזק של בן אדם זה לומר, אני כאן! לעשות רושם בעולם. מה בן אדם עושה? למה בן אדם בונה בית? למה בן אדם קונה מכונית יפה? למה בן אדם רוצה עבודה יפה, טובה? כדי להגיד, בלב שלו, בתת מודע שלו, זה להגיד, אני כאן. יש לי נוכחות. מה זה והוא יפיל עם חללים? הוא יפיל לך את היצר הרע מכל החללים שבלב. כי על ידי זה נתמעט אדם שבחלל השמאלי, וזהו בחינת זביחת היצר הרע, ועל ידי זה זוכה כבוד אלוקי. כמו שכתוב, זובח תודה יכבדנני. הקדוש ברוך הוא אומר, זבחת את היצר הרע? אתה מכבד אותי. אז רבנו מסביר בעצם פה נקודה מאוד מאוד חשובה, בניגוד הגמור למה שכל העולם חושבים, שחזרה בתשובה זה אני והשם. חזרה בתשובה, אתה והשם עובר דרך הבן אדם לחבר. כשמישהו פגע בך, אתה שותק. אמא שלי סיפרה לי, אמא שלי שתהיה בריאה, שמור אבי, שהיה נוהג לי טענות בשובבים.
בתחילת החתונה מתענה קבוע. כל הבית היבט של השוברים. הוא היה מלמד תינוקות. פעם אחת הוא היה בדרשה, הוא היה באמצע השוברים, בתענית של השוברים, והוא הלך לדרשה של הרב עובדיה. והרב עובדיה אמר בדרשה, יש בן אדם שמתענה תענית, תעניות, איך הוא פותח את הצום? אוכל את אשתו, אוכל את הילדים שלו, זה הפתיחת הצום שלו. עדיף שלא יתענה. אז אבא שלי, אמא שלי הייתה יודעת שהוא מתענה. בבוקר הוא קם, אמר לה, תכיני לי פרוסה לעבודה. אמר לו, מה קרה, דניאל, מה קרה? אמר לה, אני הרגשתי, אני לא עצבני, אבל יש לי יותר נטייה להקפדה. נכון, זה לא שווה בעיני השם. התענית שאתה עושה, עיקר החזרה בתשובה שיהודי עושה, אם אין לה חיבור, אם אין לה אחיזה בבן אדם לחברו, אם אתה לא טוב, יותר טוב בבן אדם לחברו שלך, אתה בבעיה אחי. רבנו אומר, איך המילים, אני לא רוצה לשנות מהמילים, ועיקר התשובה, כשישמע ביזיונו ולידום. יש הרבה הזדמנות לשמוע ביזיונו ולידום. אלף דברים. בא מישהו בכביש, אומר לך, אתה לא רואה איך אתה דואג? מסתכל עליו, אתה מחייך לו, יחידה. זוז מפה, אתה מפריע לי. אלף ואחד דברים אדם רואה. אם אדם מסתכל, אתה שותק. שם אתה מקיים את התשובה. יושב בדד וידום, כי נטל עליו. אם אדם, אומר הנביא ירמיהו, במגילת איכה, אם בא לך להחזיר, תרוץ מהר ותשב בדד, תשב לבד כדי שלא להחזיר. אתה לא מבין איזה דברים גדולים, אתה מחפר לעצמך כשאתה שותק. אבל השתיקה היא לא צריכה להיות, צריכה להיות, מגיע לי אם הקדוש ברוך הוא עשה את זה, תודה השם, שעוררת אותי. אם אדם זוכה לזה, לידום, ימעט מכבודו, אין חזרה בתשובה גדולה מזה. חזרה בתשובה שלך, הרמב״ם אומר, שכל מי שרואה בעל תשובה אומר, זה האדם אחר. לא רק אומר, הוא נהיה דתי אדוק. צריך להגיד עליך, מי שרואה אותך חוזר בתשובה, צריך להגיד עליך, וואו, איזה בן אדם טוב הוא נהיה. איזה איש. אני זוכר שהייתי ילד, הייתי גר בשכונת קטמון וב. קטמון שהיינו ילדים, משטרה לא הייתה נכנסת. היה שם, זה היה ממלכת החשיש. כל מי שרצה חשיש בירושלים, היה מגיע לשכונה. ניידת משטרה שנכנסת, צורפים, מפרקים את הגלגלים, השוטרים בורחים. היה נשק, היה. איזה יום אחד מראשי הפושעים, שהיה בשכונה נעלם. אתם מזכירים את השם שלו, כולם היו רועדים. נעלם 3 שנים, 4 שנים. חזר לשכונה אחרי 4 שנים, עם זקן, פאות, ציצית, לומד תורה, עדין נפש. אתם יודעים מה זה הזין, זוכר את זה? כל השכונה הייתה בהלם. כולם. הוא גם מסר שיעור בשבת בבית כנסת. בואו. כולם אמרו לו, רבי, תיקח אותנו גם אותנו לישיבה. למה? ראו. זה האדם שהיית הולך לידו ברחוב, הייתה מרים את העיניים, היה שובר לך את הידיים ואת הרגליים. נהיה כזה עדין נפש, כזה בן אדם לחברו. בן אדם חוזר בתשובה, זה לא לשים כיפה גדולה על הראש, וציציות וזהו, זה וחזרת בתשובה. תהיה בן אדם בבית. עם אשתך, עם הילדים, עם החברים, עם הסוררים. זה עיקר התשובה. רבנו מסביר שהתשובה
נראה את זה. כל יום צריך לאחוז בתשובה. ממילא כל יום צריך להיות דומם. זה לא איזה זמן בחיים שאתה אומר לעצמך, אתה יודע מה, אני רק באלול דומם. לא, זה דרך חיים. תשובה זה דרך של השתוקקות תמידית לשם, של רצון לשיפור המעשים. תשובה זה המנכ״ל הכי מוצלח בעולם. מה זה מנכ״ל מוצלח? שכל הזמן הוא רוצה לשפר. כל הזמן הוא רוצה לשפר. מה זה עובד מוצלח? מה זה רופא מוצלח? שכל הזמן הוא לומד, קיבל תעודת דוקטור. לא מספיק, לא הולך להיות השתלמות. שמעתי שיש משהו שעושה פטנט כזה. אני רוצה ללמוד. מנכ״ל טוב, מנהל חברה. אני רוצה להיות יותר מוצלח בחיים. מה קורה לטכנאים בחברות? קיבלו דיפלומה. יושבים, ראש קטן. 8 בבוקר, 4 בצהריים, גומר את העבודה, הולך הביתה. הבן אדם מזדקן קצת, מביאים לו, מחליפים טכניקה במשרד, הוא מתחיל גמגם עם הידיים שלו, שימוע פיתורים, חביבי. בשוק ההייטק, אם אתה לא מתקדם, אם אתה לא לומד, בן אדם בגיל 45 הוא סוס מת. מי מצליח? מי שורד? מישהו בלתי נראה. כל הזמן רעיונות, והוא נכון, הוא מבוגר בגיל, אבל הוא צעיר בנשמה שלו. זה, אדרבה, יש לו גם ניסיונות. זה מנכ״ל מוצלח, זה עובד מוצלח, וזה בעל תשובה. תשובה זה לא בכיינות. תשובה, עיקר התשובה אומר רבינו, זה לדעת ולחשוב איך אני לא חוטא לאבא, איך אני משתפר לאבא. זה חזרה בתשובה. חזרה בתשובה היא לא אמורה לתת בך דחיינות, גועל מעצמך, לא. היא אמורה להביא אותך לשיפור המעשים. יש החלק הרדוד, החיצוני בתשובה, הוא חלק שאדם בדיכאון על עצמו. אבל זה לא מוביל את האדם לשום מקום, כי הוא שוקע. החלק האמיתי, חזרה בתשובה התאורה, שדבוקה בשם אקיה, זה רצון של ההוויה המחודשת, של להיות שווה, שבורא העולם ירצה אותי. לא להגיד אני דחוי, אני דחוי, דחוי. לא. אני רוצה להיות נוכח בעולמו של השם. אני רוצה להיות מבני חלה הקדישא דקוצ'ה בריחו. זה חזרה בתשובה. איך אתה זוכה לזה? עיקר הקיום של זה הוא דום לשם. יקבל, ישמע בזיונו וישתוק. רבנו יסביר שאדם חייב לומר תמיד אני רוצה לחזור בתשובה. זה מה שאנחנו נלמד בעזרת השם שבוע הבא בעוד ג' והלאה. נראה איך האדם זוכה על ידי הדממה והשתיקה שלו והאחיזה בתשובה, איך הוא זוכה לדרגות גבוהות מאוד. השם יעזרנו על דבר כבר שמו ברוך אדוני לעולם. אמן ואמן.